אני חושב שאין מקום לראיין שופטים בפני הכנסת או בפני ועדת הכנסת. זו שיטה שאיננה מקובלת אצלנו. היא לא מקובלת לגבי פקידים בכירים, לא לגבי היועץ המשפטי, לא לגבי הממונה על תקציב המדינה, לא לגבי שרים, לא לגבי אף אדם. הדרך הנאותה היא למעשה לצמצם את השפעת שופטי בית המשפט העליון בוועדה לבחירת שופטים, ולמצוא אנשי ציבור מתאימים או גורמים מתאימים אחרים שיהיו בוועדה ובאופן שהם יוכלו לאזן את הבחירה.